היה לי ממש כיף היום. תגידי, אני יכול ללוות אותך דרך פארק המסילה? אבל יש שם גנבים, לא? למה מי יתעסק איתי? מה זה? מה קרה? מה אתם עושים? תלכו מפה. מה נעשה? לא יודע, תעשו מה שאתם עושים לפני כל חתונה. תכתבו שיר, תצלמו קליפ, תרימו לי. קרה לכם. יאללה, אללה שלכם. מה קרה? נראה לי שצריך לצלם קליפ. נו, יאללה, בוא נצלם קליפ! מה קרה? מה קרה? מה קרה? כלום עוד לא קרה! מה קרה? מה קרה? מה קרה? כלום עוד לא קרה! בסך הכל חביב עזב את תל אביב את הדירה שבשדרה עם עונש בתקרה. מה קרה? מה קרה? מה קרה? כלום עוד לא קרה! אם אותו הוא מוציא, אני מיד מקיא ביותי קול, בכל עיכול עבר בתפקיד. הוא מתקלח עם סמרטוט, אם יש מגבת הוא מבסוט. אם יש לך מקרה עדין, תשמש גם כסדין. נשאר עוד משהו במטפל, אז תנגב באגודה. רואה את השלט מרחוק, יש פה מבצע, מה השעה? תכף נגמר, רוצו לבר, רוצו לבר. מזמין בירות לשעתיים, אבל בשיינקין גבעתיים. חברים, בואו תראו איזה יופי דירה במרכז תל אביב, פה באמצע שדרה, ומפה אתם יוצאים כל מקום מסיבה. רק שאין בכלל חנייה, תמצא חניון, אין שם מקום, יש עוד חניון, גם אין מקום. רידים קרוב, הוא לא קרוב, ייקח דקה, כתוב שעה, אתה מגזים, בוא מוקדם ונפתח שולחן. אבל יש סברי מרנה. כולנו עייפים וכל כך לא רוצים לחפש חניה בכיכר, לסיים את הערב מגרם. לכולנו אותו תירוץ, עבודה ילדים אני בחוץ, ואם יש לי זמן ויש גם עניין אז תבוא לרחובות, תמיד אתה מוזמן. תבדוק מבחנים, תבנה שיעורים, היום זה פשוט לא מתאים. בסדר, לא משהו, אבל תשכחו לספר איך הכל התחיל, סיפור יפה. הביטוח הכל קרה, יש בחורה, פארק מסילה, יש בו גנב, ואני מאוהב, הוא מאוהב, אז תזמין אותה לדירה, כאילו אין חתול על המיטה. מה קרה? מה קרה? מה קרה? אולי קצת השתנה. הדירה, בשדרה, מסילה, המיטה, הופ, הנה חתונה. דווקא חמודים החברים שלך. עזבי, אלה סתם חמורים. מה, באמת עברת טסט שביעי? ניסו להכשיל אותי. היה לי ממש כיף היום. אני רוצה שנכיר יותר. שמעת? צריכים להכיר יותר. בקסבה באמצע חברון בג'יפ המר פתוח, הייתי ככה מנווט לפי כיוון הרוח, דופק בפילבוקס בלי חשבון בניגוד להוראות, יוצאים עליי נשק שלוף. נא לא לראות כבר בצד ידוש ומיוחד, מהצנחנים ל-551 לוחם אף קצר עכשיו חפק מגד, אולי די תגיד כבר ביי וסע לדוביי.
בפקולטה לחקלאות למד קרקע ומים, תוכנית חותם חטפה אותו סיימו בחודשיים. מורה לכימיה בתיכון קריית שרת חולון, מכיר בעל פה כל יסוד ואיזוטופ. התלמידים יודעים כבר ממזמן כיצד בנויות שרשראות פחמן. בטיקטוק יש לו כבר מיליון צפיות, גם בשעות הכי חשוכות. מיכל נכנסה לחייו עם הרבה חוש טעם, גדים פרחים ובישולים, שולחן שויף כמו פעם. עבודה סוציאלית משפטים למדה היא בעברית, שנה באה תואר שני בארצות הברית. איתי רצה שהיא תהיה אשתו כמו מרמורק עד שיגעת אותו. איתי רצה שהיא תהיה אשתו כמו הפועל מרמורק עד שיגעת אותו. אם יש מבצע באיזה בר אני מיד מניע, מזמין קוקטייל ועוד אחד עד שמיכל תגיע, ובכל ערב נבלה בבירה נקודה, מקי הכל הוא מתאפש, יש עבודה. איתי רצה שהיא תהיה אשתו כמו מרמורק עד שיגעת אותו. עלו הם למספר הכוכבים, קרה ברך שלב טבק, עכשיו הם נשואים, את שם המשפחה היא תשנה, ילובסקי ביי, מעכשיו שדה. סיימנו את מופע החברים, תביאו כוס ועוד משקה, עכשיו כולם רוקדים.